בואו נעשה סדרה של שחר חיון. עכשיו אנחנו רק נעצב לה את הבית ולא לגנוב. טוב, בחרתי את הבית הזה. עכשיו זה יהיה החדר שלה. טוב, בעצם בא לי להחליף עציץ. לא יודעת, לא אהבתי אותו. זה היה עציץ ששמתי, השחור הזה. אבל לא כל כך התחברתי אליו. אז אני אחפש עכשיו עציץ אחר. מקסימום לא יהיה לנו עציץ ונשים לו פה איזה ספר או משהו. טוב, תקשיבו. יש לי מלא אנשים, אבל התחלתי מחדש. בגלל שהתחלתי מחדש, יש לי מלא אנשים. יש לי 60 איזה, נראה לי 60 או 30. אז התחלתי מחדש, בניתי את כל הבתים מחדש. אני הולכת לבנות את כל הבתים מחדש. אז הכנתי 4 דמויות חדשות, ועכשיו נכין את שחר חיון. מעניין אותי אם נעשה את שחר חיון כזאתי או כזאתי, כאילו. נראה לי ככה. לא, ככה, מושלם. נדיר! אוקיי, צבע אור. יש חומה כזאתי, אז נראה לי הצבע הזה הכי מתאים. כן, הצבע הזה הכי מתאים. שחר חיון, אנחנו מכינים אותך. טוב, תקשיבו, אם זה מגיע לשחר חיון, אני קרובית. באמת, כאילו. אם זה מגיע לשחר חיון, אני מתה. טוב, עכשיו בואו נכין את השיער. שחר חיון יש שיער שחור כזה, כהה. משהו כהה. נעשה שחור נראה לי. לא, יש לו שיער חום כהה. כזה בערך. עכשיו, אנחנו צריכים קרי. מצאתי את השיער של שחר חיון. זה פחות או יותר השיער שלה. עכשיו נבחר אף. אני לא אוהבת אף גדול, פשוט נשים אף קטן ונשנה את הצבע. גבות. נראה לי הגבות האלה פשוט נורמליות, אין לי מה להחליף אותם. ויאללה, עוברים לבגדים. אנחנו ניכנס לבגדים הספורטיביים, כי כאילו... נראה לי זה יתאים לה. טוב, סבבה. זה הלוק שלה. לוק ספורטיבי, נדיר, מושלם. שחר חיון, הנה את. רק בבובה של טוקה בוקה. עכשיו נצא. והטלפון שלי משתם מה זה מלוכלך. בכלל אני שחקן. יאלוש. הציפורניים שלי. תראו, אני סיירתי ממש את כל החדר. תראו, כל הכבוד לי. אם אתם רוצים סיור חדר, תכתבו לי. וכן, יש שם מועד קייק כזמנתי, אז מנוע מסתפור. עכשיו את זורקת את הג'ולה? תראו, זה חמוד, קטן. תשמעו, לוקח לי מלא זמן. ברוך השם. שחר! הנה שחר חיון. יש לי הביאה לי בגדים, תכף אני אשים אותם ביחד איתכם, אני אראה לכם. ועכשיו הנה שחר חיון. יאללה, וואי, זה מושלם יצא לי, כאילו חיים תלי. אבל תעשו לי טובה, אל תעתיקו ממני. בואו נחפש עכשיו. שטיח נורמלי ויפה. אין פה שטיחים נורמליים, כאילו חוץ מהשטיח הזה שהוא הכי נורמלי, אין פה שטיחים נורמליים בכלל. כאילו, what the fuck, מה זה? כאילו, תסגרו על עצמכם. טוב, אז ככה החדר שלה נראה.
ועכשיו נעשה לה כאן את החדר ארונות, שאני רוצה לראות איך אני מסדרת את זה. נראה לי נעשה לה כאן את החדר ארונות, בשביל שכאן זה יהיה מקלחת. לא, בעצם לא בא לי לעשות מקלחת, כאן זה יהיה חדר ארונות. בוחרים ארונות. יש לנו 3 ארונות. אחד ילך לכאן. וכאן יהיה פשוט מלא כאילו מדפים. עכשיו בוחרים מדפים. נדיר. ונשים איזה שידה כזאת שיהיה יפה. טוב, כאן אין, אז בוא נלך לחפש במטבח. נראה לי זה כמו שיש אצלה בחדר. אז זה גם פה, כי זה פשוט משלם. רגע, בא לי פרקט. אני לא אוהבת משהו שהוא לא פרקט. לא בבית ספרנו. אבל למרות שזה גם זה יפה, אבל פרקט יותר יפה. טוב, אז ככה חדר ארונות נראה, אני אוסיף גם שטיח. אני יודעת שהחדר שלה נראה יותר עמוס, אבל אני רוצה שהחדר יהיה נקי כזה ויפה. אבל אני כן מוסיפה, אני אוסיף עוד מדף כאן, אני אוסיף עוד מדף. מדפים ונהנים. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה שאני עושה פשוט בתים של מפורסמים, אז תכתבו לי, כי אני יכולה לעשות גם נועה קירל אם בא לכם. יוניקורן. טוב, אז נראה לי זהו. תכף אנחנו נמלא הכל. עכשיו אנחנו רק מעצבים את הבית. תקשיבו, כאן אני אעשה לה כזה פינת כושר. יהיה לה הכל במדפים, מסודר יפה. וכאן אני אעשה לה כזה סלון, וכאן משפסת כזאת יפה, משהו נדיר. אני אראה לכם שנייה. 3, 4 שנייה. אני יודעת שלא סיימתי, אבל רגע. אני מתלבטת בין זה לזה. אני חושבת שזה יותר יפה. תכתבו לי מה יותר יפה. בינתיים נשאיר את הוורוד. טוב, עשיתי כמה שינויים. סלחו לי על הרעש, כי פשוט הם באים אלינו היום אורחים. אז אמא שלי מנקה לנו את כל הבית. אני כבר סידרתי את החדר שלי, ואני צריכה שנייה להכניס את זה לארון, אז תכף אני אכניס. טוב, דבר ראשון, אני החלפתי את האדום הזה. היה לי את האדום הזה, והחלפתי אותו לזה. ושמתי כאן את הדובי, שהוא ממש חמוד. זה הפינת כושר, אני חושבת שאני אוסיף פה עוד איזה משהו. לא יודעת, ריק לי מדי. זה המרפסת, אני שוקלת לשנות אותה. וזה הסלון, אני גם שוקלת לשנות אותו. ועכשיו, לחלק המעניין ביותר, המטבח! וכאן זה יהיה כזה, בואו, כניסה, חמוד, שלום, ספק לה, משהו כזה. טוב, עשיתי את הכניסה, ככה זה אמור להיות, עשיתי גם כזה. את זה עוד לא עשיתי, אבל בגלל שאני צריכה ללכת לקיוקס, אז אני אתלבש, ואתם... אין לי כוח ללכת בחום הזה. נראה לי אני אבוא איתכם, אבל שנייה אני רוצה לצב את המטבח. טוב, הלכתי על המקרר ענק, אבל אני שוקלת להחליף אותו במקרר הראשון. תראו את ההבדל. אבל אני לא יודעת, אני בינתיים נשאיר את זה ככה. ועכשיו צריך לבחור קריים, מה שזה לא יהיה. טוב, דבר ראשון, שולחן נדיר. אני רוצה ממש את זה, אבל הבעיה שזה... אוקיי, סבבה, זה נכנס. בסדר. ועכשיו צריך לבחור מה לי אוכל בריא. רגע, צריך כיסאות. כמעט שכחתי כיסאות. טוב, נלך עליהם. הם יפים רצח. רגע, ככה זה הכי אחורה, ואז ככה. אוקיי, סבבי. טוב, ככה יצא המטבח. ועכשיו נתחיל לפוצץ באוכל בריא. לפני זה, תקשיבו, אני לא סובלת שיש אוכל מפוזר במקרר.
אז אני אשתמש בקופסאות כאלה קטנות חמודות, כמה כאלה וכמה כאלה. אני פשוט לא סובלת שיש אוכל מפוזר במקרר. אם זה משהו בלי קופסה אני לא סובלת. אז יאללה, שמן זית נשים פה על הקריים, על השייש כזה, ואני אחזור לכם שיהיה מלא אוכל בריא על הרצפה. תקשיבו, כאילו תראו כמה אוכל. וואי, האיכות אצל אמא שלי מה זה יפה. תראו כמה אוכל, ועכשיו אני אכניס לראות אותם בארגזים. היי, תקשיבו, אני עשיתי את הכל, עכשיו אני צריכה למלא את זה במקרר.